Okay. פסט ענקית, אבל גם המחיר בטח. מוצאים לאן כל אחד הולך. Not bad. למעלה
קומה 36. אוקיי. המינוס היחידי שלא כך רואים את תל אביב. מרכז תל אביב. רואים את כל השאר. Nice. תחזוקה. Yep. Great memories. 2014. Maybe next time. Eek.
עוד מבט על הבריכה. בבת ים, כמובן. ¡Ay, caramba! Okay, nirad lemata. Im rak haya kesef. Im kamalit ovedet. That's a big fan. זה הכניסה לחניון תת-קרקעי של מגדל נווה. פתוח, אבל אין מה לעשות. That's the baby.
כאן עד אז.